רק היום, אחרי יותר מחודש, מאז המתקפה הרצחנית של חמאס ב-7 באוקטובר, העז דוקטור טארק אבו עראר מהרואר להגיע לצומת שער הנגב, שבו נקשר על ידי מחבלי חמאס לתמרור כשהם יורים לכל עבר. נפלתי, ואז יצאו לי מבין השיחים עוד כ10-11 מחבלים. הוריד לי ממני את השכבץ ואת הכל, וקשרו אותי לעמוד הזה פה. פה? כן. הייתי בו קשור 2.5 שעות, והם בו בין השיחים. כל רכב שעובר מפה ומשם היו יורים אליו. דוקטור אבו עראר, רופא מוסלמי שמתנדב באיחוד הצלה, היה בבוקר השבת השחורה בדרך למשמרת בבית החולים ברזילי באשקלון, כשראה בשולי הכביש רכב ובו פצוע, מיד עצר לעזור. אני ביום שבת באתי לעבודה בברזילי, ואז שהגעתי פה לצומת, היה רכב עצור שם וחשבתי שזה תאונת דרכים. ירדתי לעזור להם. כשירדתי כבר ראיתי בן אדם שהוא אקס, שוכב על הרצפה, ובו בנקודה הזאת חייל עמדים מסמם לי לבוא אליו, אני הייתי שם. וכשהתקרבתי אליו, ירה לי אזור בית החזה שם באמצע, ואז נפלתי. לשמחתי הייתי על שכבץ מלכתחילה מהבית. כשהגעתי, אשתי התקשרה אליי ואמרה שיש לנו הרבה טילים בערוער שנפלו שם. בתוך התופת, הרופא מברזילי הספיק לדבר עם מחבלי חמאס, ועדיין הוא אינו מצליח להבין מדוע לא ירו בו למוות. דיברת איתם קצת בערבית? כן, בהתחלה שאלו אותי איך קוראים לך, תקרא לנו פסקים בקוראן, חשבו שאני יהודי, מדבר ערבית. קראתי להם, שאלו אותי מה השמות של האנשים של הנביא מוחמד, ואז אמרו זהו, יש לנו מיגון אנושי, הצבא הישראלי יכול לחסל אותנו מהאוויר. אתה יודע להסביר למה הם לא הרצחו אותך? את זה לא יודע, זה נס, כי בהתחלה רצו מיגון אנושי שלא יחסלו אותם מהאוויר, לא אכפת להם, ערבי, יהודי, נס, לא יודע, איזה נס היה לי. אל הצומת הגיעו ממש במקרה שני לוחמי ימ"מ שזכרו איך חילצו את דוקטור אבו עראר מהתופת ופינו אותו למקום מבטחים. לבקשת הלוחמים, השיחה שהתקיימה בשולי הכביש לא צולמה. אני רוצה להגיד לכם תודה. בגיל 47, חמד אבו עראר הפך לאלמן עם 9 ילדים, הקטן רק בן 7 חודשים. באותו הבוקר אשתו פאטמה הסיעה אותו לעבודה בחקלאות במושב מבטחים. כשהגיעו לצומת מעון היא האטה ונתנה זכות קדימה לשורת אופנועים שהתקרבה. התנועה הראשון התחיל לראות עלינו. משכתי את אשתי אליי. אמרנו, רואים ישמור, מה זה? מי אלו? אז אנחנו רואים את הירי לא מפסיק. גם את התנועה השני, בשלישי, ברביעי, בחמישי, בשישי, כולם, 8 אופנועים ירו עלינו. אתה מסתכל על האישה כדורים, בראש, בכתף, בכל הצד השמאלי, אפילו עד כף רגל. אז ידעתי ישר, זה לא תהיה בחיים. מה שהספקתי להגיד לה ישר, שתגיד, אשהדו אן לה אילהה אללה ואשהדו אן מוחמד רסול אללה. אז אמרה את זה 4 פעמים, והחמישית אמרה, אשהדו אן לה אילהה אללה, רצתה להגיד מוחמד רסול אללה, אז נפטרה. עובד נוסף שישב מאחור נהרג, וחמד חשש לגורל בנו התינוק שישב בכיסא מאחור. הילד עומד לככה, שום בכי, שום דבר. אז אמרתי, מה, יכול להיות התינוק גם קיבל כדור? תפסתי את התינוק, הזזתי אותו, בכה. חיפשתי, הרמתי את הבגדים שלו וכל זה, לא, רק רססים בכתף. במשך 5 שעות ארוכות חמד הסתתר עם בנו התינוק בארון תשתית בצד הצומת, ואז כשהצבא הגיע, מחבלי החמאס נמלטו. הם באו והתחבאו איפה? בגב שלי. ולא שמעו אותך? לא, שמעו אותי. שמעו את התינוק בוכה עוד פעם שוב. זאת אומרת, היו הצבא לפניי,
חמאס מאחריי. עכשיו, אם היה לי סיכוי 5% לחיות, אני והתינוק נמחק. לבסוף הוא רץ עם התינוק לעבר החיילים, והמחבלים שנותרו מאחור חוסלו. חמד, שבעצמו נולד וגדל ברפיח, נותר עם אובדן וזעם אדיר על הארגון שמשתמש בשם האסלאם. לאיזה דת אתה שייך, יא אבן אל-חרם? שאתה יורה באישה ממטבח אפס, מוסלמית, עם כיסוי ראש, דתייה, הם ירו באסלאם עצמו. האסון של חמד הוא חלק מהמחיר ששילמה החברה הבדואית במלחמה הזאת. 19 נרצחו ו7 אחרים נחטפו לעזה. כבר יותר מעשור שאיברהים צופה בטילים חולפים מעליו ומספקים לו תחושת שווא, כאילו הוא והבדואים הם לא חלק מסיפור המלחמה. מתחילים כאלה קולות של בומים רחוקים. לאט לאט זה מתחיל להתקרב ולהתקדם ולהתחזק הבומים בתדירות ככה גבוהה. הטיל הראשון פגע סמוך לדיר, ובני משפחת אל-קוראן הגיעו כדי לאמוד נזקים. אחרי חצי שעה הגיע הטיל השני, שפגע ישירות במבנה בו שהו 15 ילדים. בום אדיר שהדף אותי אחורה. אור ככה לא נורמלי. ענן, עשן וכל המבנה ככה. אני לא יודע מאיפה קיבלתי כוחות להרים גוש של ברזלים, ואני מגלה שני בנים שהם, אללה ירחמם, זכרונם לברכה. לא היה להם סיכוי? שניים האלה, לא. שניים האחרים, העמסנו אותם על רכב שטס לבית חולים, ומשם זהו. מה אני אגיד לך, נחרב עלינו עולמנו. שני בניו של איברהים, מלק בן 16 וג'וואד בן 13, נהרגו במקום. אחר כך נקבע מותם של שני ילדים נוספים, אמין עקל ומוחמד דיב. מאחלים לאף אחד שיחווה חודש כזה, זה חודש קשה מאוד. להיות פה והאחים שלנו חטופים במקום אחר, אף פעם לא דמיינו כזה דבר. כל יום כשאני הולך לישון, אני אומר זה הלילה האחרונה, אולי נתערר בבוקר, יהיה יוסף והבנים שלו. בבוקר השבת השחורה בקיבוץ חולית היו לא מעט עובדים תאילנדים וגם בדואים. ביניהם יוסף אל-זיאדנה וילדיו חמזה, בילאל ואישה בת 17. כשהחל ירי הרקטות הם נכנסו למיגונית, ואחר כך המשפחה איבדה איתם כל קשר. כמה דקות, 7:38, אנחנו מקבלים סרטון של חמאס, שהוא עלה אותו לרשתות, ויש פה את הבן של יוסף, שהוא עכשיו חטוף, בילאל, ויש את חמזה שקופים על הרצפה, והאנשים של חמאס נמצאים לידם. באותו הזמן, כמה עשרות מטרים מהרפת, נמצא גם סלם, חתנו של יוסף, ביחד עם ילדיו הקטנים, והם מנסים להסתתר ללא הצלחה. תפסו אותי פעם ראשונה, ואמרו לי, אם אין לך נשק, אנחנו לא נעשה לך שום דבר, אבל תשב בשקט. אנחנו חייבים לקחת אותך לעזה. נשארנו עד שעה 3, הגיעו האלה שהם בלי נשק. אלה אנשים רעים. אני אומר את האמת. ישרות לקחו לי את הטלפון, נתנו לי כמה בוקסים, לקחו ממני את הכסף שלי שהיה לי, מפתח שלי לאוטו. תוך כדי שהם דיברו, הגיע טנק של הצבא. התחילו להגיד לי, אם תצעק אנחנו נהרוג לך את הילדים, אבל בוא נצא מכאן. אתה בשקט, אנחנו בשקט. אז הילדה שלי הגדולה ראה הצבא, היא אמרה לי, אבא צבא. אנחנו רצנו לכיוון הצבא, התחלנו לצעוק להם, אנחנו צעירים, ישראלים. 3 שבועות נעו בני המשפחה בין תקווה לייאוש. נתנו DNA, חיכו לזיהוי, עד שלבסוף מצלמות אבטחה של צה"ל הוכיחו כי בני המשפחה צעדו לצד מחבלי החמאס לתוך עזה. אלחמדולillah, בגלל שראינו אותם חיים. מה קורה להם עכשיו? אנחנו לא יודעים.